לעם היהודי יש שני זיכרונות חלופיים. הזיכרון הכהני והזיכרון החכמי. לסדר חדש. מה עשו הדבר הראשון במהפכה הצרפתית? ביטלו את הלוח הישן כדי להגיד a new era, התחיל הזמן החדש. מה הדבר הראשון שעשו במהפכה הקומוניסטית? ביטלו את הלוח של הכנסייה האורתודוקסית פרבוסלבית שהיה להם אלפי שנים, והם אמרו עכשיו יש לוח חדש. כי לנו יש היום לוח ירחי, זה הלוח של החכמים. לוח ירחי שמשי אם אתם רוצים, אבל זה... מתי אומרת התורה שמתחילה השנה? בניסן. ספר שמות, פרק י"ב, פסוק ב', החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. והמשך הסיפור, הוראות לקחת את קורבן הפסח בחצי החודש וכן הלאה. הזמן מתחיל בתורה ובמגילות כולם. הזמן מתחיל בניסן. ואילו אצל חכמים מדברים על ארבעה ראשי שנים הם. ראש השנה כזה וארבע תקופות וכן הלאה. כפי שידוע לכל היהודים היושבים כאן, ראש השנה שלנו היום מתחיל בשהוא החודש השביעי. כלומר, על פי המקרא, באופן חד משמעי, החודש הראשון הוא חודש ניסן, חודש היציאה מעבדות לחירות, החודש שמתחילים בו את מניין מועדי דרור, ניסן, אוקיי? הזמן המקודש. איזה סיפור, כדי שזמן יהיה מקודש, צריך לקשור אליו סיפור. למה הזמן מקודש? נאמר, אלוהים אומר בספר שמות, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, וממשיך כאמור בקשר לסיפור הקורבן, שצריך את דמו למשוח על הדלתות לפני יציאת מצרים וכן הלאה. אתם מכירים את סיפור פסח, אני לא אתעכב עליו. אני רק רוצה שתשימו לב. בתורה, בכל הספרים, מספר בראשית ועד ספר דניאל או עד ספר דברי הימים, לעולם הספירה מתחילה בחודש ניסן, הוא החודש הראשון. ואילו בכל מחשבת חז"ל, הספירה מתחילה בחודש השביעי. למה? בינתיים נשאיר את זה כשאלה פתוחה. אין יותר מקדש, אין יותר כהנים משרתים. אחרי שנת 70 לספירה אין יותר מקדש בירושלים. אך המקדש חרב כבר משנת 70 לספירה, אבל ירושלים העיר הייתה קיימת. אחרי שנת 132 לספירה, אחרי מרד בר כוכבא, אין יותר כניסה לירושלים בכלל עד לכיבוש האסלאמי של ירושלים במאה השביעית. 132, מרד בר כוכבא, ירושלים נחרשת לאיים על ידי אדריאנוס, זה הקיסר הרומי שנגדו מרד בר כוכבא. אין יותר ירושלים ליהודים עד לכיבוש האסלאמי של העיר, ואז רק בשוליים היה מותר להם להיכנס. אני אסכם מבחינה... במשפט אחד, לעם היהודי יש שני זיכרונות חלופיים. הזיכרון הכהני והזיכרון החכמי. למה הם התחלפו? משום שהזיכרון הכהני היה מבוסס על ברית בין שמיים וארץ. הזיכרון הכהני, לא כולו, חלקו, הזיכרון הכהני היה מבוסס על הברית. איך קוראים הנוצרים לברית שלהם? הברית החדשה. חז"ל מחקו את המילה ברית. אני חוזרת, מחקו את המילה ברית מהשכבות הראשונות. הזיזו את סיפור העקדה מפסח לראש השנה. אבל מה הדבר המרכזי שהם עשו? הם שינו את הלוח בצורה מאוד מעניינת. אני רוצה לקרוא לכם כ-10 שורות בעברית יפהפייה, בטור ממגילת תהילים, תהילים שמיוחסים לדוד בן ישי, מכונה נעים זמירות ישראל. סליחה, בספר? ספר שמואל. דוד בן ישי מכונה נעים זמירות ישראל. בספר, במגילת תהילים מקומרן מהמערה ה-11, שאותה אתם תראו בהיכל הספר, בסוף מגילת תהילים. בטור 27, חדי ראייה שביניכם שתהיו בהיכל הספר, חפשו את מגילת תהילים, תסתכלו בצד שמאל בטור האחרון, טור 27, וכתוב שם ככה. עכשיו תקשיבו היטב למה שאני קוראת, זה הכל בעברית קולחת, יש מילה אחת שאתם לא מכירים. זה שיר שמסכם את מה עשה דוד. עכשיו, זה דוד על פי המיתוס הכהני. יש עוד מיתוסים על דוד, לא כולם עולים יפה. אני מזכירה לכם
שיהושע בן מרים משוייך במיתוס הנוצרי לבית דוד. גם הוא מצאצאי בית דוד. מכל מקום, מגילת תהילים שנכתבה מאות שנים לפני הברית החדשה, מספרת לנו ככה. ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, שימו לב דגש על המילה שמש, ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3600. לנו יש רק 150. ויכתוב תהילים 3600. ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל יום מימי השנה, 64,300. ולקורבן השבתות 52 שיר. ולקורבן ראשי החודשים ולכל ימי המועדות וליום הכיפורים 30 שיר. ויהי כל השיר אשר דיבר 46,400. ושיר לנגן על הפגועים, זאת המילה שאתם לא מכירים, אני מיד אסביר, ושיר לנגן על הפגועים 4. ויהי הכל 4,050. כל אלה דיבר בנבואה אשר ניתן לו מלפני העליון. עכשיו, מה מספר לנו התהילים הזה? זה תהילים שמסכם את מה שדוד עשה בתחום השירה והנבואה. תזכרו, בספר שמואל קוראים לו נעים זמירות ישראל. מה הוא עשה כאן? הוא חיבר לוח ליטורגי. איך אנשים שמרו את ימי השנה לפני שהיה שעון, לפני שהיה פלאפון, לפני שהיה רדיו, לפני שהיה עיתון, איך הם שמרו את לוח השנה? במקום שקוראים לו טמפל. טמפל מהמילה הלטינית טמפ, זמן. מקדש היה שעון גדול לשמור בו את הזמן. למה? כי את הזמן אתה רוצה לשמור וצריך לשמור, ורוצה לדעת וצריך לדעת, מאלף טעמים ואחת, אבל אם אין לך שעון, איך תשמור אותו? במקדש שמרו את הזמן על פי תצפית בכוכבים, כדי לדעת מתי מתחילות העונות, על פי מחזורי שירה שלכל יום יש שירים אחרים, כתובים ברצף, על פי מחזורי קטורת שהוכנו מראש כעוגה גדולה בת 364 ימים ועוד 3 מנים ליום הכיפורים. כלומר, ספרו את הזמן באלף שיטות. זה היה להם מאוד חשוב. עכשיו אני חוזרת בקריאה מהירה על הטקסט הזה, כעת שימו לב רק למספרים, אוקיי? ‫364 זה מספר ימי השנה. ‫אם אתם מחלקים את זה לשבתות, ‫לחלק לשבע, יש 52 שבתות. ‫אם אתם מצרפים את מספר ראשי החודשים ‫ועוד הימים שבהם חלים מועדי אדוני, ‫יש לנו 30. ‫עכשיו, יש לנו 4 ימים מיוחדים. קוראים להם פגועים. תחשבו על השנה, תתעלמו מכישרונות הציור, אבל תנסו להבין את העיקרון. תחשבו על השנה כגלגל גדול, או עוגה גדולה, או גלגל מזלות. נחלק אותה ל4 חלקים. לכל חלק קוראים תקופה. לתקופה הזו קוראים תקופת הקציר, ניסן, אייר, סיוון. לתקופה הזו קוראים קיץ, אלה השמות של המגילות. לקבוצה הזו קוראים זרע, ולקבוצה הזו קוראים דשא. זה, עכשיו התקופה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, כל מי שעבר בנגב ראה את הארץ מדושת ירקרקת, קראו לה דשא. כלומר, תשרי חשוון, כסלב, זה זרע. התקופה שבה החקלאים זורעים. קיץ, המשמעות של המילה זה פירות, לא summer, אלא fruit. קציר בעונה הראשונה, ניסן, אייר, סיוון. אוקיי? יש שני חגי קציר, קציר השעורים וקציר החיטים. עכשיו, מה עשה דוד? ויהי דוד בן ישי חכם ואור כאור השמש, וסופר ונבון ותמים בכל דרכיו לפני אל ואנשים.
ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3600. לכל יום מימי השנה, יש בשנה 360 ימים רגילים וארבעה ימים פגועים. המילה פגע בעברית מקראית זה ויפגע בו מלאך אלוהים, כלומר פגש בו. היום שהעונה פוגעת זו בזו, היום שהעונות פוגעות זו בזו נקרא יום פגוע. כלומר, היום שהעונות נפגשות זו בזו, זה גם נקרא דגלים. היום שבו העונות נפגשות זו בזו. עכשיו, אם יש לנו 364, תחלקו לארבע עונות, 91, 91, 91, 91. כמה שבתות יש ב-91? כמה שבתות יש ב-91 ימים? 13. כמובן, 13 כפול 7 זה 91. יש 13 שבתות, 13 שבתות, 13 שבתות ב-91 ימים. ועכשיו אני חוזרת למילים של השיר. לכל אחד מימי השנה, דוד חיבר 10 תהילים. לכל חודש שיש בו 30 ימים, היו לכבודו 10 תהילים לכל יום ויום. ליום ה-31 בחודש השלישי, 31 בחודש השישי, 31 לחודש התשיעי, 31 לחודש ה-12, הוא חיבר 4 שירים מיוחדים, כי אלה הימים הפגועים. שיר של פגעים, כמו תהילים צדיק א', פגועים זה הימים שבהם העונות פוגעות, פוגשות זו בזו. אני חוזרת לעבודת המשורר. ויתן לו אדוני רוח נבונה ואורה, ויכתוב תהילים 3600. ושיר, אחרי שהוא גמר לחבר 10 תהילים לכל יום מ-360 ימי השנה, ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום לכל ימי השנה, שימו לב למספר, 4 ו-60 ו-300. בתורה תמיד סופרים מהקטן לגדול. כמה היו ימי חיי שני שרה? 7 ו-20 ו-100. כלומר, סופרים מהקטן לגדול. אנחנו רגילים לספור היום מהגדול לקטן, אבל דוד חיבר 4 ו-60 ו-300 שירים. מתי ואיפה שרו את השירים האלה? ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד. מהי עולת התמיד? כל יום ויום היו מדליקים אש גדולה לקורבנות, כדי שיראו את הזריחה והשקיעה באש הקורבן. קוראים לזה קורבן התמיד. פעמיים ביום, השכם בבוקר וכאשר השמש שוקעת. קוראים לזה קורבן התמיד, עושים את זה 364 ימים בשנה, פעמיים ביום, כולל שבתות וחגים. בשום מקום אסור לבאר אש בכל מושבותיך, במקדש אתה מדליק אש, שבתות וחגים וכן הלאה, אסור להפסיק את עולת התמיד אף פעם בשום מקרה, לכן קוראים לה תמיד. איך דוד שמר את השבתות, את 52 השבתות? על ידי זה שהוא כתב ושיר לשורר לפני המזבח על עולת התמיד לכל יום ויום, לכל ימי השנה, 4 ו-60 ו-300, סליחה, זה עולת התמיד, ולקורבן השבתות 2 ו-50 שיר. כלומר, יש עולת השבת ויש עולת התמיד. את עולת התמיד כל יום 364 ימים. את קורבן השבת או עולת השבת, רואים את 52 השבתות, הוא שר להם חיבר שירים מיוחדים. מצאנו 13 מתוך 52 שירות עולת השבת. אין לנו שום סיבה לפקפק שלא היו כל השאר. מצאנו את שירות עולת השבת, הן מקסימות ביופיים. לא הייתה שום סיבה לא לכלול אותם בקנון. אלא מה? כל אחת מהשירות מתחילה במשפט הבא. זה שיר עולת השבת הראשונה ברביעי לחודש הראשון. זה שיר עולת השבת השנייה ב-11 לחודש הראשון. זה שיר עולת השבת השלישית ב-18 לחודש הראשון. דהיינו, השירים היו הלוח. ידעו איזה שיר לשיר באיזה שבת. לכל שבת היה תאריך קבוע, לכל שבת היה יום קבוע, לכל יום מימי השנה היה תאריך.
ואילו היום אין תאריך קבוע לשבת ואין תאריך קבוע לחג. למה? כי לנו יש היום לוח ירחי. זה הלוח של החכמים. לוח ירחי שימשי אם אתם רוצים, אבל זה לוח שמבוסס על תצפית במולד הירח. אין עיבור לבנה, אין עיבור בתורה, אין קידוש לבנה בתורה. כי לא היה חודשי ירח לענייני פולחן בתורה, היה רק החודשים הקבועים מראש על פי לוח השמש. לכן השורה הזאת מתחילה, ויהי דוד חכם ואור כאור השמש, בגלל שהמילה שמש היא הברית של בית דוד. עכשיו, במשך 1,000 שנה היה מקדש בירושלים. מימי דוד ושלמה ועד חורבן בית שני, עם הפסקה של 70 שנה בין בית ראשון לבית שני. על פי מגילות מדבר יהודה, שוררו בכל שבת אחת משירות עולת השבת, ומצאנו את השירות. שוררו 10 תהילים, ומצאנו 100 תהילים נוספים על אלה שיש לנו. ואחרי שהוא חיבר את השירים, את 52 השירים לעולת השבת, כתוב, ולקורבן ראשי החודשים ולכל ימי המועדות וליום הכיפורים, 30 שיר, מה שכתבתי על הלוח, 18 ימי המועדות, 12 ימי ראשי החודשים, סך הכל 30 שיר, ויהי הכל וכן הלאה, ואז עוד הוסיף, ושיר לנגן על הפגועים 4, על 4 הימים האלה שבהם העונות פוגשות זו בזו. יש לנו 10 טקסטים. שמסודרים על פי הלוח הדוידי הזה, הלוח הליטורגי, שבו כהנים ומלאכים שרים ביחד, לפי התוכן של השירה, את סדר ימי השנה. כל טקסט, מקודש ככל שיהיה, וזה חלק ממגילת תהילים מקומרן, מה שקראתם לכם עכשיו, זה סוף מגילת תהילים, כל טקסט, מקודש ככל שיהיה, נידון להישאר בחוץ אם הוא הזכיר את הלוח של 364 ימים, הלוח שמתחיל באלף בניסן, ביום השוויון של האביב. ציירתי כאן את 4 הדגלים האלה כדי שתשימו לב. זה אלף ניסן, זה אלף תמוז, זה אלף תשרי, וזה אלף טבת. א' ניסן מקביל ליום השוויון של האביב. את זה עשו לפי תצפית. כשראו כוכב עולה באופק, ידעו שזה יום השוויון של האביב. א' תמוז זה היום הארוך בשנה. א' תשרי זה יום השוויון של הסתיו. א' טבת זה היום הקצר בשנה. הלוח הכהני במקדש היה מבוסס על תצפית בכוכבים כדי לראות את התחלת עונות השנה. ועל שמירה של רצף של לוח 364 ימים, שנה אחרי שנה, כאשר מדי שנה שביעית בשנת שמיטה, הוסיפו שבוע בלתי ספור כדי לחסות את היום החסר בין 364 ימים לשנה הריאלית של 365 ורבע. מדי 28 שנים הוסיפו שבועיים לא ספורים, כלומר הכהנים היו אלה שהיו מכריזים על ימי המילואים, שבהם זה א', מתחיל א' ניסן, והיו אלה ששמרו במשמרות את הלוח הזה. מצאנו בין מגילות מדבר יהודה את מגילת משמרות הכהונה. עכשיו תזכרו, את כל זה אני אומרת משום שהיה מקדש בירושלים, והיו בו 24 משמרות כהונה, שהעלו קורבנות את קורבן התמיד במשך 1,000 שנה לפי ההיסטוריוגרפיה המקראית, ושרו את שירות עולת השבת במשך 1,000 שנה. אבל חכמים, אחרי החורבן, החליטו שמן הראוי לגנוז את כל הזיכרון הכהני הזה. הם לא רצו את סיפור הלוח בספר חנוך. חנוך בן ירד, השביעי בדורות האדם, הביא את הלוח שהרגע תיארתי מהשמיים, מהמלאכים. ספר חנוך הראשון מוקדש לזה, ספר חנוך השני מוקדש לזה. פירוט הלוח והחלוקות השביעוניות שלו, כל 7 ימים שבת, כל 7 חודשים ראשונים בין ניסן ועד תשרי, חלים לעולם 7 מועדי אדוני. אין שום מועד ממועדי אדוני שחל אחרי החודש השביעי, ואין מועד לפני החודש הראשון. כלומר, פסח כידוע לכם זה בחודש הראשון, הנף העומר זה החג הבא,
שבועות, החג הבא, אחריו יום זיכרון תרועה, אחריו כיפור, אחריו סוכות, שבעת מועדי אדוני. הדבר, מה שלא אמרתי זה חג המצות, כלומר פסח מתחלק לפסח ב-14 וחג המצות שבעה ימים, שהוא החג שקשור לעקדה לפי ספר היובלים. הלוח הזה של שבעת מועדי אדוני בשבעת החודשים הראשונים לשנה, הוא שנשמר במקדש על ידי משמרות הכהונה. הלוח הזה שבו כל שנה שביעית שמיטה, שבת, הוא הלוח שבו הוסיפו את השבוע על ידי הכהנים. הוא הלוח של מועדי דרור שבו חגגו כל שבע שביעיות שנים את היובל הגדול שבו האדמות חוזרות לבעליהם והעבדים משתחררים. הרעיון הגדול של הלוח הוא, כל אדם בלי שום קשר מי הוא ומה הוא, זכאי ליום מנוחה מדי שבעה ימים, זכאי ל-30 ימים, אתם רואים את ה-18 ועוד 12, ל-30 ימים של מועדות וראשי חודשים, זכאי לשנת מנוחה בשנה השביעית, וזכאי לשבתון שלם מדי 49 שנים. הלוח של מועדי דרור, שמתחיל בחג החירות, חג האביב, היה התרומה הגדולה של הזמן הכהני המקודש, שאותו הם שמרו במקדש. בגלל הרעיון הזה של החירות והחופש, הם הסדרו מסביב את כל הרעיון הזה. אחרי המקדש, אין יותר מקדש, אין יותר כהונה משרתת, אין יותר צופים בשמיים בקשר לכוכבים ולעונות. באו חכמים ואמרו, יש ארבעה ראשי שנה, שמתייחסים לארבע תקופות. יש 12 חודשים, אבל אנחנו נגיד לכם איך לקבוע את החודש על פי לוח הירח ולא על פי לוח השמש. לוח הירח הוא לוח שמבוסס על תצפית אנושית. אתה מסתכל בירח ואתה אומר על הירח. זוכרים את הוויכוח הגדול במשנה ראש השנה שרבן גמליאל אומר לרבי יהושע הלוי, בוא אליי במקלך ובמעותיך ביום הכיפורים שחל על פי הלוח שלך. ורבי יהושע נופל על פניו, הוא מבוגר והוא זקן והוא לוי נכבד, נופל על פניו ובוכה, ורבי עקיבא מנחם אותו ואומר לו, תרשה לי לדרוש בפניך רבי. והוא לוקח את הפסוק מספר ויקרא. בספר ויקרא, בפרק כ"ג, פרשת המועדות, שכדאי מאוד לקרוא אותה בעיון, כתוב, אלה מועדי אדוני מקראי קודש, אשר תשמרו אותם במועדם. בא רבי עקיבא ואומר לרבי יהושע כדי לנחם אותו, כדי להגיד לו עכשיו יש סדר חדש, רבי גמליאל הנשיא הוא זה שאומר, אין יותר מקדש, אין יותר כהן גדול, תקשיב למה שאומרת השררה החדשה. ואז הוא אומר לו את הפסוק, הוא מתחיל לפי הסדר, אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו, כאן הוא עוצר, והוא אומר אתם, מוחק את המילה במועדם, הוא אומר אלה מועדי אדוני אשר תקראו אתם, אתם אפילו שוגגים, אתם אפילו מזידים, אתם אפילו טועים, אתם, אתם, אתם. כלומר הוא מחליף לוח, במקום לוח עתיק ימים שהיה מבוסס על השמש, שהיה מבוסס על חשבון, שהיה מבוסס על תצפית אסטרונומית, הוא אומר אין יותר, עכשיו אנחנו, כל בית דין של שלושה שיסתכלו על הירח, יסתכלו ויקבעו מתי מתחיל החודש. אין יותר מקדש, וכל מה שקשור למשמרות הכהונה, לקורבנות, לשירת הקודש, את כל זה מחקו. ואמרו, עכשיו סדר חדש. מה עשו הדבר הראשון במהפכה הצרפתית? ביטלו את הלוח הישן כדי להגיד, a new era, התחיל הזמן החדש. מה הדבר הראשון שעשו במהפכה הקומוניסטית? ביטלו את הלוח של הכנסייה האורתודוקסית פרבוסלבית, שהיה להם אלפי שנים, והם אמרו, עכשיו יש לוח חדש. למה הם לא היו יכולים להמשיך בלוח שלהם? כי הבנקים בשוויץ אמרו, אתם יכולים לשחק עם לוחות כמה שאתם רוצים, חובות אתם תחזירו על פי הלוח הכללי, הלוח שלנו. עכשיו, כהנים וחכמים רבו ביניהם על השאלה, איזה לוח נכון? חכמים ניצחו ללא ספק, הם כתבו את ההיסטוריה. הם הזיזו את סיפור העקדה מפסח לראש השנה. ראש השנה זה חג שהמציאו חכמים. אין חג בשם ראש השנה בפרשת המועדות בחומש. איך קוראים לראש השנה? יום זיכרון תרועה, אחד מארבעת ימי הזיכרון, שהם הימים שבהם מתחילות העונות. למשל, אם תקרא בעיון את סיפור המבול, תראה שעברו 5 חודשים, 150 יום בין החודש השני לחודש השביעי. רק בלוח שמש של חודש יש בו 30 או 31 יום,
יכולים לעבור 150 יום בין ה-17 לחודש השני ל-17 לחודש השביעי. אבל האורחים כותבים שנה ועשרה ימים, כי כאילו בשנה ירחית יש 352 ימים, ובשנה שמשית 354 ו-364, אז יש שם תיקון עריכה שהוא שיבוש. אבל אם אתה קורא, אתה רואה שסיפור המבול הוא סיפור לוח השנה, שמלמד אותך כמה ימים יש בחודש וכמה חודשים יש בשנה. זה תכלית סיפור המבול.